אוקיי, מה שאתם רואים פה זה אופר שנולד לפני כמה שעות, זה אופר של החמור, זאת האמא שלו. דבר לאט, לאט. היא מלקקת אותו כרגע כדי לעודד זרימת דם לרגליים, ואתם רואים את הוידאו זז הרבה, כי אני תקוע פה במסעף ענפים, בהמלצתו האדיבה של צבי. בגובה של 3 מטר מעל פני האדמה. כן, וכמו שצבי אומר, זה גובה של 3 מטר מעל האדמה, ככה אפשר לצלם. תמונה כזאת. לסכן את החיים למענכם, תראו את, את הסרט. הנה, עכשיו אתם רואים את הנקבה. להם, לא, הם לא שמעו אותי. הם יבינו שזה סכנת חיים כשאני נמצא על העץ. עכשיו אתם רואים את הנקבה מלקקת את האופר על מנת לעודד זרימת דם. האופר הספיק קצת ללכת והספיק לנהוג בפעם הראשונה. הנה האופר, אתם רואים אותו קטנצ'יק. בסך הכל בין כמה שעות. אני עושה זום אאוט כדי שתראו קצת את כל העדר. זה לא בין כמה שעות, בין חצי שעה. זה שעה, שעתיים. הנה זה האבא. ורק שתבינו, זה שער העדר. אני כרגע פה בתוך העץ האלון. ארז, ברגע שעשית שינית את הזום, זה כבר לא בפוקוס. לא, זה בפוקוס. טוב. הנה, אתם רואים את העדר, זה המגורים של העדר. ויש שם גם את, איך קוראים זה, את האבוס שלהם. והרעש שאתם שומעים ברקע זה תיירים שלא מבינים למה אני על העץ. והנה נעשה זום שוב על האמא. זה האופר. פשוט מדהים. הנה הוא מנסה לקום. בהמלצת מי אני טיפסתי על עץ, אה? הוא מחפש לילוק. הנה האם בקרוב תתחיל ללקק את הישבן שלו כדי לעודד אותו לעשות צואה בפעם הראשונה. אתה שומע ארז? אני שומע, הוא פשוט עוד לא הבין כמה אני גדול. לא נקוף אותך. והנה הנקבה. שנייה, איפה הנקבה? הנה הנקבה, אתם רואים, היא מלקקת לו את הישבן כדי לעודד אותו לעשות צואה כרגע. הנקבה כבר הספיקה לאכול את השיליה. תראי זה בטלוויזיה, ארז. יהיה ביוטיוב, אל תדאג. עוד שעה? וגם לא מגרד. מסתבר שלדעה זה לא דבר קל. איך תקרא לזה? בלי לחשוב. אוקיי חברים, נשארו עוד 17 שניות בערך, אז שיהיה לכולכם שבוע מעולה. והנה גם הנקבה וגם האופר אומרים לכם שבוע מעולה.